אריק זרה איתנו. אהלן אריק. בון דיה. וואו, איזה לילה עבר עליך, הלילה עוד לא נגמר, אני לא הלכתי לישון. באמת? הייתה מסיבה מטורפת ברחובות, זה היה בהתחלה, אתה יודע, עם הגול, ראיתי את המשחק בכיכר המסחר, פרטו בקומרציו, על גדות נהר התז'ו במרכז העיר, והיו שם 50-60 אלף איש, וזה, אתה יודע, כולם השתגעו בגול, ואז בא רמת גביע, ואז שרו את ההמנון ביחד, ואחר כך התחילה, זה הפך למסיבת טראנס של 50-60 אלף איש, וזהו, הדור הבוקר, כל הפורטוגלים יצאו לרחוב, היה טירוף. טוב, רק להזכיר לכם, אריק, דיברנו איתו אתמול, אריק הוא ישראלי, שמה לעשות, התאהב בפורטוגלית, ומאז הוא חי יחד עם אהובתו, שהפכה להיות אשתו, חי בליסבון. ראיתם את זה יחד? ראית את זה איתה, אריק? אשתי במקרה בחול, היא לא הייתה פה מה זאת אומרת בחול? נסע לחול לטייל. לפריז היא נסעה לראות את המשחק. לא, היא במקרה הייתה ביוון. אבל הייתי עם חברים טובים, חגגנו יחד. כן, הייתי איתה כל הזמן בקשר בווידאו וזה, היא הרגישה שהיא קצת פצצה. תגיד, היה בינינו משחק על הפנים, לא, אני רוצה להחזיר אותך לדקה 25. כשרונלדו מתיישב על הדשא, משפשף שם את הירך או את הברך ופורץ בבכי, מה עבר לך בראש, אריק? תראה, כולם הורידו טיפה ראש, אבל למען האמת, מה שעברתי בראש, וגם העליתי על זה פוסט בפייסבוק, זה אז ננצח בלי רונלדו, מה קרה? וזה מה שקרה, רזי, אתה יודע, כולם, אתה יודע, בהתחלה, ראיתי את המשחק עם עשרות אלפי איש, כולם הרמדו קצת את הראש בהתחלה, אבל מהר מאוד התעשתו, כמו הקבוצה על המגרש, והלכו להילחם, והם עשו את זה מה זה טוב, הם עשו את זה נהדר, ואני חושב שזה דוגמה, ואני שמח לשמוע שגם אצלך יש פתאום פינה חמה לרונלדו. לא, זה בעקבות השיחה שלי איתך אתמול, שאמרת לי, תשמע, אתה לא יודע כמה האיש הזה דואג לילדים, וכמה הוא תורם לכל מיני פרויקטים חברתיים, ותפסיקו לראות אותו חרא בן אדם, כמו שהגדרתי אותו אתמול. יש בו צדדים הרבה יותר אנושיים ממה שאתם יודעים. זה מה שאמרת לי אתמול, נכון? אז ראינו את זה אתמול, נכון? ראינו שהוא בוכה. האם הוא בכה בשביל פורטוגל או בכה בשביל עצמו? על זה עוד אנחנו ננהל בינינו איזשהו דיון. אריק, מזל טוב. כן. כן, אני אומר לך הוא במשך חודשים, בסדר, הנבחרת מאוד מאוד חשובה לו, הבן אדם אותנטי, אני מרגיש כמו סנגור של רונלדו, אבל למה לא, זה תפקיד לא רע. זהו, אני אתמול הייתי, אני הרבה במרכז העיר, בציורים, ואני מדריך שם תיירים, כזה שיגעון לא ראיתי אף פעם, והיום זה הולך להמשיך. אוקיי, מתי הם חוזרים הביתה? אתה יודע? יש כבר לוח זמנים? הבנתי שב1:15 נוחת המטוס. היום בצהריים? כן, פה היום כולם ביום חופש, אף אחד לא הולך לעבוד, אפילו שזה יום עבודה. וזהו, הולך להמשיך להיות שמח. נהדר. אריק זרה, בליסבון, תודה רבה לך ולהתראות אריק. בכיף, בשמחה, ביי.